אני הרבה יותר טוב בסיומי. לא באמת. כלומר, אני אפילו חושב, כשאני הולך, אני חושב שזה גם אצלי בגן עם העניין הזה, אני בעצם התחלתי כשסיימתי. ידענו אש, ידענו רעם, ואהבה בת 20. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עודו שומר זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר פרחה לה. כאן שום דבר אינו דומה לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו הלאה. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד ליבו לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. החשמל קבע, אמרתי לך.